מוזיקה זה גלגלצ. גלגלגלגלצ. אני מאחר אלייך ושוב הגיע יום ראשון. אני עומד שעות באיילון, דופק את הראש על החלון מרוב תסכול ומהגן צלצול הילד עם שבת. אני מאחר אלייך, אולי דברי עם אחותך שתעזור לך בוט האש. הווייז מתייאש, תקועים שנתיים, יעושה לי בנג'ל עד אותך עם איזה מלך. ושוב הלב שלי רוצה לארוז את הבגדים, לטוס לי לקרטים ולשכוח מהכל על איזו יחדה. כי כשאני מאחר אלייך, מי ישמור עליי? מי ישמור עלייך? מי ישמור עלייך? אני מאחר אלייך, לרגע טס בכביש מהיר ואז נתקע לי בן אמיר, חולם על הבית ולפניי סוברו של סקנה. אני מאחר אלייך, אני מאחר אלייך, כבר התחלפו שני עשורים, עדיף לרכוב על חמורים במחלפים. אם לא אסוף את הגדולה אשב לי שוב במלונה. ושוב הלב שלי רוצה להראות את הבגדים, לעבור למדים ולשכוח מהכל, לשוט עליו. כשאני מאחר אלייך, מי ישמור עליי? מי ישמור עלייך? מי ישמור עלייך? אלו שמדברים, תני להם דבר עלייך, כי הם לא רואים את כל מה שעובר עלייך. אין לך אלוהים, מי בדיוק שומר עלייך? למה את תמיד רוצה את זה שלא חוזר אלייך? אני לא רואה לאן זה מוביל, נסחף איתך עמוק ואין מציל, נסחף מהמבט שלך את מדליקת הפיל, שיעיף מכאן את כל הבעיות שלי על טיל. כי את שיט לא רגיל שמרים ומפיל, אז אם את לא בדיל אין לי ראש להתחיל לחפש את השביל השפוי שמוביל למקום שהנפש תוכל להכיל. רק שם אני מרגיש שאני חי. שוב אני מתלבט יותר מדי אם לטייל איתך בגבול שבין אסור ללא כדאי, או להשאיר את הסריטות שלך לזה שאחריי. אבל קשה לי לדמיין את החיוך שלך בלעדיי, כי מי יזרום עם השטויות שלך ולא חשוב מתי. תסתכלי לי בעיניים כשאת מעליי, תגידי לי מי יכול עליי? הדר מרקס, עושה לי את הבוקר.